שעלו הבילויים לאי תקוות ויחזקו בארץ האבות. בקדקת הם קלו בו, בחמסינים הם סבלו בו, אבל מה שהוא לחש בלבבות. מה שזכור לי, קודם כל התחיל מזה שהשלט היה שונה, שהשם היה כתוב אורנה שוסטר גלס, הסטודיו היה קטן יותר, ואם זכרו לי נכון, היו שני מורים, הייתה אורנה והיה מורה לסטפס. נכנסתי לסטודיו, אני זוכרת, לא הבנתי עוד מה הולך סביבי, אבל פשוט מהשנייה הראשונה ידעתי שזה המקום הנכון. זה היה לי קצת שונה, כי באתי מהחוג של המתנ"ס המקומי, והסטנדרטים של אורנה כמובן מאוד גבוהים, אז הגעתי לפה וזה קצת היה נראה אחרת, יותר רציני. זה מורות שכולם מכירים את כולם, וזה מקום קטן, ולא באים וחותמים על איזה כרטיס. אתה מחויב לקבוצה שאתה נמצא בה, אתה מחויב למה שאתה עושה, ואתה רוצה להתקדם. אפשר להגיד שזה ישמע קצת קיצ'י, אבל זה כן סוג של משפחה. זה כן להיכנס בדלת ולראות את אילנית כל פעם מחייכת אליך. זה חוג וזה פן וזה כיף, אבל יש עוד הרבה מעבר. אתה לא מגיע רק כדי לתת את השעה של הכיף שלך ולחזור הביתה. התחושה שבסטודיו הבנות לא רק לומדות טכניקה, לא רק לומדות לרקוד, הן באות לכאן והן קודם כל מתחנכות, הן מקבלות ערכים. עצם זה שאני עם חברות כאילו מכאן מהלהקה עד היום, ואנחנו באמת כמו משפחה נשארנו חבורה כל הבנות, אז הכל ככה מרגיש כאילו כמו הבית. זה מקום לכל המשפחה. זה לא רק מתמקצע בריקוד, יש פה גישה הוליסטית. זה בית. אני לא רואה את המקום הזה כמקום שאני באה אליו לחוג, באתי, אלא ממש אני באה למקום שאני מרגישה כאן בבית. אני יכולה, ראו אותי כאן בוכה, צוחקת, מתפשטת, עושים שטויות, בכל מצב אפשרי. שכולם ביחד וכולם חברים, וחשוב גם המעבר. מעבר לריקודים והמשמעת והכל זה, יש את המעבר, את החברתיות, כל מה שהופך את הסטודיו הזה באמת למיוחד. אורנה עושה את זה, שזה יהיה דואגת לכל העניין. היא בעצם יוצרת את כל המשפחתיות ואת כל הדבר האחר מחוגים אחרים. הילדים, מה שהם מקבלים בשיעור, מה שהם מקבלים בסטודיו, א' זה ביטחון לחיים, ביטחון מבחינת לעמוד על שלך ולדעת לעמוד על במה, ומבחינת כל העיצוב של האישיות, מבחינת לדעת ליצור, לדעת להסתדר, לדעת לעבוד ביחד, לדעת ליצור חברויות, לדעת להוביל, להנהיג. אני חושבת שהסטודיו כאן הוא הבית ספר לחיים.